האוצר! נו, איפה האוצר? החזיר הפיראט! הוא זה שקבר את תיבת האוצר לפני המון המון שנים! החזיר הפיראט? רק החזיר הפיראט יוכל להגיד לנו איפה תיבת האוצר! דורה, איך אנחנו נמצא את החזיר הפיראט? תודה! אני החזיר הפיראט! החזיר הפיראט! מה אני רואה? מצאתם את המפתח! הנה המפתח! חברים, עבודה טובה! כל מה שצריך לעשות זה להוציא את האוצר שלי ואני אחלוק את האוצר שלי עם מי שירצה! כן! חזיר פיראט, תיזהר עם המפתח! אם חטפן ישועה לארנומי יראה את המפתח, הוא ינסה לגנוב אותו מיד! אם אתם תראו את השועל, תצעקו חטפני. אתם רואים את חטפני? איפה? חטפני, אסור לך לחטוף. זהו, מאוחר מדי. אתם לא תמצאו את המפתח לעולם. לא צריך לדאוג, פיראטים שלי. אם נחפש כולנו יחד, אנחנו נמצא את המפתח. אתם תעזרו לי למצוא את המפתח. בואו נחפש כל דבר שהוא כחול. זה המפתח הכחול? זה המפתח הכחול? זה כחול, אבל זה לא המפתח. בואו נמשיך לחפש. זה המפתח הכחול? כן! מצאתם אותו! יפה מאוד, ידידיי! עכשיו שמצאנו את המפתח, אנחנו צריכים ללכת אל תיבת האוצר! איפה התיבה? אני קברתי אותה כדי שתהיה בטוחה. בואו אחריי, חבר'ה!